עורכת הדין נילי אבן חן, התנועה לאיכות השלטון, בבקשה. תודה. אני, לפני שאת מדברת, אני אבוא. סליחה, מי שיפריע לה לומר את דברה, פשוט יוצא החוצה. אז כן, אני, קצר לי שאני הולכת קצת לקלקל את החגיגה. חבל לי, חבל לי שזה אחרי 15 מברכים ולא שילבתם לפחות מישהו שיש לו משהו אחר להגיד, שתהיה לפחות יותר נציגות של חברי כנסת לפחות שמוכנים להקשיב. אז משהו, קודם כל, שני דברים עקרוניים. אחד, העמדה הכללית שלנו שדברים לא צריכים להיות בחוק ההסדרים, עם זה אני יכולה, עם זה אנחנו תמיד מסכימים. אני כן רוצה להתייחס אבל לגוף העניין. וגוף העניין הוא שבוודאי ובוודאי לחקלאים שאותם כל שורת המברכים מנסה להגן, אז עליהם גם אנחנו היינו שמחים להגן. העניין הוא שהשימוש בחקלאים בעינינו הוא שימוש ציני, זה כמו מין פסדה כזאת, ששמים את החקלאים ואומרים שבשבילם נלחמים, כשבעצם באמת באמת, ומי שהיה בודק את הנתונים ורואה מי שעומד מאחוריהם, זה הגופים הגדולים, זה אלה שמרוויחים את הכסף הגדול, זה לא אותם חקלאים קטנים, שאפשר ורצוי היה לדאוג להם באמצעים ישירים ולא דרך זה שהמונופולים יחזיקו את הכסף ויזכו מרווחים שהם רווחים אלוגנים. אני רוצה, חשוב לי להגיד כמה דברים שאני חשבתי שאמורים היו להיות פה בקונצנזוס. אחד, זה כל הנושא שדיבר חבר הכנסת וקנין, הנושא של פיקוח מחירים. זה לא עניין של מי אומר מה. לעניין של פיקוח מחירים, מה צריך להביא לפה כלכלנים ומחקרים, ולראות שאמפירית לאורך כל השנים, ויגידו את זה בוודאי בכל נציגי משרד האוצר, זה משהו שאנחנו יודעים שהוא רק מעלה מחירים ולא מוריד מחירים, זה מנגנון שנכשל ויש עליו הוכחות כלכליות. אז זו נקודה אחת. הנקודה השנייה, שהיא לא נאמרה והתחבאה פה, וגם לצערי הרב הוצאה אפילו מהנוסח הזה של חוק ההסדרים, ואני מקווה שכשזה יבוא לחקיקה נפרדת, זה יעמוד לדיון בצורה רצינית. זה הנושא המאוד מאוד מרכזי של הניגוד העניינים האינרנטי, של הרכב, של מועצות הייצור. לא ייתכן שמי שיושב במועצות הייצור ומחליט על המחירים ועל המכסות ולמי נתן, זה אותם המגדלים הגדולים שהם אלה שעכשיו חוגגים ומברכים. זה פשוט לא יעלה על הדעת, זה משהו שהוא לא ייתכן, הוא נדרש תיקון, ואני חושבת שזה משהו שאין שום הצדקה חוץ מאשר הכוח העצום של הלובי החקלאי בעניין הזה. זו נקודה אחת, אבל זה אם משאירים את מועצות הייצור. אני חושבת שצריך להיות פה דיון כואב ואמיתי בכלל על הנחיצות של מועצות הייצור, האם הן מסייעות במשהו, או שכמו שאנחנו רואים לאורך כל מועצות הייצור, ולאו דווקא מועצת הייצור הזאת, רק נזקים המועצות האלה גורמות. וזה נושא שראוי שיבוא פה לשולחן ויבחן, כי יש על זה חומר ונעשו מחקרים, ויש אפילו חומר בתוך משרד החקלאות שאומר את הדברים האלה. נקודה שלישית זה כל הנושא, ודיברתי על זה, כל הנושא של המחויבות של ישראל להסכמים בינלאומיים. האם, שוב, לא ראינו שום מסמך, האם אנחנו עומדים בכל המחויבויות שלנו כלפי העולם? ואני אומרת לכם שהערכה שלנו ולפי בהתחייבות שלנו בהסכמי הסחר של ישראל מול העולם, זה דבר שהייתי רוצה לראות מסמך שמישהו שבוא ויגיד שמה שקורה פה בחקיקה הקיימת עומד בהסכמים האלה. התשובה היא, להערכתי, היא תשובה שלילית. וכן, זהו יום גדול לכל ללוביסטים, לגופים הגדולים, למונופולים, לכל אלה שעשו עבודה נהדרת מאחורי הקלעים והצליחו, ברכות. תודה. לפני שאני רק, תשמעי, רוב הדברים שלך היו דברי טעם. רוב דברים ולא חזקים. סליחה. אני חושב שהיא דיברה שוטף. מי שרצה להבין ולקבל, קיבל. מי שרוצה להתנגד, היו מהצד השני מספיק אנשים שדיברו. אוקיי? זה דבר אחד. דבר שני, אני רק רוצה לומר לך את הדבר הבא. לעתים מאוד נדירות שכנסת יודעת להתכנס סביב עניין. לא כל מה שצד מתנגד אומר הוא בהכרח נכון. אני לגבי מועצות הייצור, והרבה מאוד מן הפעולות שנמצאות היום במשרד החקלאות, מסכים איתך במיליון אחוז. אמרתי כאן כיור ועדת הכלכלה, כמי שעבד לפני הרבה שנים, ואני כבר לא אומר כמה שנים, במשרד החקלאות,
שכמעט שום נושא לא השתנה חוץ מהזבובים שצריך כל פעם לעשות תקנות חדשות שמגיעות. כמעט אותם אנשים, אותם נושאים, אותו פער תיווך, אותו סיפור, וכל אחד מבטיח שהוא זה שיפתור את ויתן את המענה. אני אגיד לך את הדבר הבא. בנקודת המבט שלי, האלוהים הגדול שלי, שלי, זה הצרכן. זאת אומרת, בסופו של עניין, המאבק פה בכל הכבוד לכולם, הוא על הצרכנים, וחובת ההוכחה היא עליהם. כי אני אומר לך, בקרב הזה של... הם עומדים במקום שאני חושב ששנים הם לא עמדו. אני חושב שכבר הרבה שנים הם לא נדרשו למציאות והתנגשות כזו להוכיח אותם בשאלות הקשות, כי נושא הפתם הוא, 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 הוא כזה קטן אל מול מערכת הנושאים הרחבה והגדולה שעדיין הם נמצאים בפני, לפתחה של מדינת ישראל, לפתחו של האוצר. ואני אומר לך את זה כך, אני יודע רק לפנות ולבקש, אני גם מסכם בסוף. אבל אני גם מוכרח לומר שלא כל אשר אמרת מופרך, חלק ניכר מדברך, ואני חושב שאני גם לא מציע לאלה שיושבים בצד הזה לאטום את האוזניים לחשוב שכל אשר אמרת, עורכת הדין נילי אבן חן, הוא לא ראוי להתייחסות. תודה לך. תודה. בבקשה.